והאורץ לא יתמוכר לצמיתות, כי לי האורץ. המשגיח הגדול של ישיבת מיר בפולין, רבי ירוחם ליבוביץ', בספרו דעת תורה, כותב פה יסוד גדול. היסוד של מצוות יובל, והמסר שאנחנו אמורים ללמוד ממצוות יובל, כי לי הארץ. שאדם ידע, הוא כותב, שהוא לא בא לבית. הוא אורח פה. ואז כל ההתנהלות, כל ניסיונות החיים, יהיו לו הרבה יותר קלים. אתה כאן במעבר. זה לא המקום הקבוע. להמחיש את הדברים, הוא מביא את הסיפור הידוע על רב חיים מוולוז'ין, שהיה לו בוררות בין שניים, שני נדלניסטים, שניים שמתעסקים בקרקעות, והיה להם מריבה קשה מאוד על איזה קרקע. והוא לא יצטרך לעשות פשרה ביניהם. כל אחד מתעקש, כולה שלי. הכל שלי, השני כלום. הוא לא יודע איך יוצאים מזה. הוא אומר לו, אתם יודעים, אני רוצה לצאת השטח. בואו נראה את המקום. בואו נצא למקום, נוצא לראות את הקרקע. יצא לה המחלוקת. הוא מגיע לשם, הוא אומר, זה הקרקע. הוא נשכב על הרצפה, רב חיים מוולוז'ין. נשכב על הרצפה, מטה אוזן, כאילו מקשיב לאדמה, לקרקע. הם לא הבינו מה הולך פה. הוא אומר להם, אתה אומר, כולה שלי. ואתה אומר, כולה שלי. אמרתי, בוא נשמע מה שהקרקע יש לה להגיד. הקשבתי, ומה היא אומרת לי? שניכם שלה. שניכם תגיעו אליה ביום מן הימים. הוא עשה להם את הזעזוע. כי לי הארץ, אדם נמצא פה, אומר רבי ירוחם ליבוביץ', התורה רוצה להגיד לנו, בשנת היובל הזאת, אשור איש של אחוזתו, וכי תמכרו ממכר על עמיתכו, או יקונו מיד עמיתכו, אל תונו איש את אוכיו. לפי רוב השנים, תרבה מקנוס רוי, לפי מיעוט השנים, תמית מקנוס רוי, ואורץ הייתי מוכר לצמיתוס. כי לי האורץ, כי גרים ותושבים אתם ממודים. תכירו בזה. אתה גר ותושב. כל ענייני המסע ומתן יהיה בהתאם לשנת היובל. כמה אתה צריך לשלם עבור הקרקע, כמה שנים חלפו, כי ביובל זה יצא ממך הקרקע. אתה גם נמצא, נראה לך שאתה בבית שלך. זה הרי, אתה גר ותושב. הוא אומר, אני מתפלא, ככה הוא כותב בספר, אני מתפלא. כמה תמוע שאדם עומד ומרגיש, שאדם אומר ומרגיש, תמיד ההיים. ביידיש, ההיים זה הבית שלי. הבית שלי. האם אדם שהולך בספינה, גם אם שואל עליה כמה שנים, האם יקרא לתא, בואו מתאכסן בספינה, ההיים? הבית שלי? הוא ישקיע בתא שלו, ישים שם וילונות וקורסאות, גם אם הוא כמה שנים שם. זה לא הבית שלו. הוא בספינה, הוא יגיע הביתה. זה התורה רוצה להוטט לנו ולרמוז לנו שנפנים. גם אם אתה נמצא שנים, אין להיים. ההיים, זה לא ההיים שלך. כי לי כל הארץ. הארץ, אפילו האדמה לא תמכר לצמיתות. היא חוזרת ביובל. שתפנים ותבין שאתה גר ותושב. וכל עניין המסע ומתן קשורים עם היסוד הזה. איך היה אומר אחד מהשרידים של ישיבת קלם, הרב מוישה פורטמן, הוא היה אומר שבתלמוד תורה לישיבה בקלם, קראו לזה שם בעיירה, ההיים, הבית. לא קראו לישיבה. לאן אתה הולך? הביתה, לבית. רצו להחדיר למודעות ולהשריש שהבית האמיתי זה ביס חיינו, זה הישיבה, זה הבית כנסת, זה בית מדרש. זה הבית האמיתי. לכן לתלמוד תורה, לישיבה שם בכלם, קראו העין, קראו בית. רב חצקי לוינשטיין, המשגיח הקדוש, בימים ממש האחרונים לפני פטירתו, הוא אמר משפטים לא ברורים. רק אחרי כמה ימים שהוא נפטר, אז הבינו. הוא אמר, עוד מעט אני הולך הביתה, עוד מעט אני הולך הביתה. הוא אמר, אני רוצה ללכת לבית שלי, אני רוצה ללכת לבית שלי. לא הבינו, אמרו לו, כאן הבית. אז קלטו, לבית שלי, הבית הנצחי, הבית האמיתי. ואורץ לתימוכר לצמיתוס, כי לי האורץ, כי לי הארץ. כאן זה לא הבית האמיתי, שם זה הבית האמיתי, הנצח. הנצח, זה הבית. כאן זה מקום חולף, כמו תא של ספינה. הזמינו פעם את המשגיח הקדוש, הצדיק, רב דון סגל, כך הוא מספר, שמעתי ממנו, לדבר בבית כלא, בפני אסירים. הוא אמר להם דבר מדהים. הוא אמר, לפני שנכנסתם לפה לבית כלא, שמו אתכם בבית מעצר.
למה קוראים לזה בית מעצר? חשבתם על זה פעם? הוא אומר לאסירים, אני אגיד לכם למה. לפעמים במרוץ החיים צריכים לעצור את הבן אדם. אדם רץ במרוצת החיים, הוא לא חושב על מה ולמה. עוצרים אותך, תעצור רגע. תתחיל לחשוב, תתחיל להתבונן. מה אני עושה כאן? לאן אני רץ כל הזמן? כך אדם צריך לעצור בחיים, לחשוב ולהתבונן על תכלית החיים. הוא אומר משל למה הדבר דומה, אדם טס במטוס. נו, יש שם קצת אוכל, שתייה, אתה יכול לקרוא, ללמוד. נתאר לעצמי שמי שיבוא לחבר שם, בוא נטוס. הוא אומר שואל, לאן? מה זה משנה? נטוס. יש אוכל, יש שתייה, אולי אפשר לראות משהו, ללמוד משהו, לקרוא משהו, תגיד אתה נורמלי. מה זה לאן לטוס? תשים בשביל לאכול? אם אין יד לא תשים. אם אין מטרה לא תשים. יש יד אז גם אוכלים, שותים קצת. אין עולים למטוס בשביל לאכול ולשתות. הוא אומר, זה בדיוק. אדם פה אוכל, שותה, מסתובב, אוכל שהוא בא לפה בשביל בילויים? בית מעצר, עוצרים אותו. שמים לו ברקס באמצע החיים. חשבת? אתה פה בטיסה? למה באת לפה? מה תחליט שהקודש ברוך הוא ברא את כל הבריאה המופלאה והמדהימה הזו? בשביל מה? בשביל לאכול פיצות? בשביל זה שמו אותך פה? מה תחליט החיים? בשביל לבלות ולמות? בשביל כלום? בשביל זה הקודש ברוך הוא ברא כזה בריאה מדהימה ונפלאה עם כזה גוף מדהים? יש תחליט. אנחנו פה בטיסה. אם אדם לא מבין את זה, אז לפעמים מסיים אותו בבית מעצר, כדי שיתחיל לחשוב מה תכלית החיים. להבין כי לי הארץ. כי לי הארץ, והארץ לא תמחר לצמיתות. הן ההיים, הביתה. הביתה אמיתי זה הבית שאנחנו בונים שם. אחרי 120. כאן אנחנו בטיסה. כמו שכותב הרמח"ל בפרק א' במסילת ישרים. כאן אוספים מתורה, כאן עושים מצוות. רק פה. אבל היעד זה יעד הטיסה. זה עולם הנצח, עולם שאחרי. אז לדעת לנצל את החיים האלה, ולהבין את התכלית, ולהתבונן ולחשוב, בשמה באתי לפה. האם באמת אני מנצל את החיים, או חס וחלילה, לא בדיוק. אז אני יכול לתפוס את עצמי. כל עוד והנר דולק, אפשר לתקן. איך הגיע מישהו פעם למשגיח, הרב דסלר, להיפרד ממנו? הוא אומר לו, אני נוסע, אני אמור להתחתן בבורו פארק, בניו יורק. אז הוא בא לבקש ברכה. מהמשגיח שלו אומר, משגיח, הייתי כל כך שמח אם היית מגיע לחופה שלי, אבל לא זכיתי. לכל הפרוע תן לי את הברכה שהיית נותן לי, אילו היית מגיע לניו יורק. נחשוב לעצמנו שאני רגע לפני החופה. היום שלי. היום הכי מרגש בחיים. המשגיח, איזה ברכה היית נותן לי? המשגיח חשב רגע, הוא אמר, ניתן לך ברכה. שיהיה לך מקום טוב בטיסה. הוא אומר לו, הוא מתחיל לחייך, הוא אומר לרבי, לא באתי לבקש ברכה לטיסה, באתי לבקש ברכה לחיים. הולכים להקים בית, ילדים, זוגיות, שמחה, נחת. הוא חוזר, הוא אומר, אני מאחל לכם מכל הלב, מלב אוהב, שיהיה לך מקום טוב בטיסה. הוא הבין שיותר הוא לא יכול לשאול. הוא צריך לחשוב. כל הטיסה, 10 שעות, עד הנחיתה בקנדי, ממש חצי שעה לפני הנחיתה, פתאום הוא קלט. מה המשגיח התכוון? היה בעל מחשבה, הרב דסלר, המכתב מאליהו. הוא אומר, הוא נתן לי את הברכה הכי גדולה בחיים. שאני אבין ויפנים שאני בטיסה. הוא מאחל לי מכל הלב שיהיה לי מקום טוב, שיהיה לי בית טוב, שיהיה לי רכב טוב, פרנסה מכובדת. אבל תבין דבר אחד, זה בטיסה. אם אדם רצה לקום ליד החלון, או מקום בקצה, והוא לא קיבל את זה. הוא לא קיבל. הוא הגיע שעתיים קודם, לשדה תעופה, הוא רצה מקום מסוים, הוא עולה למטוס, הוא לא קיבל. אז מה, הוא ייכנס לדיכאון, לייאוש, לעצבות. לא קיבלתי, הגעתי בדיוק באמצע, גם לא חלון, גם לא קצה. הלך עליי החיים, איזה חיים אלה? מה פתאום? בסך הכל 10 שעות, זה עובר, מה קרה? אז לא, בסדר, לא נורא. נשגיפר לך, לא קרה, לא נורא. למה? כי זה לא, היד זה ניו יורק. זה טיסה. אני מאחל לך מלב אוהב, שיהיה לך מקום טוב בטיסה, שיהיה לך חיים מאושרים ושמחים, אבל תזכור. גם אם אין לך בדיוק את מה שתכננת ומה שציפית, אין לך בדיוק בית כמו שחשבת, אין לך רכב כמו שחשבת, אין לך בדיוק בכלל כלכלית, אתה לא מסודר עד הסוף. אבל תזכור שאתה בטיסה. העיקר שהבית, הבית האמיתי, הבית הנצחי,
היעד של הטיסה הוא יהיה מושלם. ואם שם אתה משקיע, ושם אתה מוצלח, עשית את זה. אז יהיה לך גם וגם, למה לא? אבל תזכור, שגם אין לך, אבל תדע מה עיקר ומה תפל. והארץ לא, והאורץ לא תמוך על עצמיתות, כי לי הארץ. זה המסר של היובל, להבין ולהפנים שאנחנו בטיסה. ושלא נצטרך שישים אותנו בבית מעצר, לעצור לנו את החיים לרגע, שנבין, שנבין טוב איפה אנחנו נמצאים. אם אנחנו נמצאים באמת בכיוון כזה, בדרך ליעד, או סטינו לצדדים, ואנחנו צריכים להחזיר את האדם לתוך הנתיב. שתמיד נזכור, ותמיד נהיה בנתיב האמיתי, ונשימו לעינינו את היעד הסופי, שזה לעשות נחת לאבא שבשמיים. אנחנו נמצאים פה לאסוף ולקבץ, כמו שכותב הרמח"ל, תורה, מצוות, שזה המקום. זה המקום לחטוף תורה, תפילה, עוד שיעור תורה, עוד שעה של לימוד, עוד ניצול הזמן, עוד מעשה חסד, עוד הארת פנים לזולת, עוד התגברות של שמירת העיניים, שמירת הפה, בשביל זה אנחנו פה. בשביל זה אנחנו פה, ולעמוד בניסיון, כמו שכותב הרמח"ל. ניסיון זה לא תאונה, זה הייעוד, וזה היעד. יש לך ניסיונות, הקדוש ברוך הוא מאמין בך, אתה יכול, תהיה גיבור, נהיה גיבורים, נכבוש את המטרה, נשימו לעינינו את המטרה. זה המסר של היובל, תכלית החיים, כל טוב.